מה אני עושה? אני מאמן. המומחיות שלי היא תת מודע, דפוסי התנהגות. אני גם מעט ממה ש... מה זה אומר, למעשה, כל אדם, לא משנה איזה שלב הוא בחיים, הוא רוצה משהו. הוא רוצה להשיג משהו. לפעמים הוא לא יודע בדיוק מה זה, אבל הוא יודע שמשהו חסר לו. הוא מחפש. ואז אחד רוצה זוגיות, ואחד רוצה יחסים עם ילדים, כמו שאבין אמרה. אחד רוצה עסק מצליח, אחד רוצה להיות מנהל, מנכ"ל, כל אחד, מה שהוא רוצה, כסף. אז בני זוג פוטנציאליים יש בשבע בחוץ. לקוחות פוטנציאליים יש בשבע בחוץ. גם המון כסף יש בשבע בחוץ. זאת אומרת, אם לא היינו חושבים שיש לנו לקוחות בחוץ, הרי היינו סוגרים את העסק, לא היינו ממשיכים איתו. זה טבעי. אז חלק מהאנשים פותחים עסק, ואני אתמקד על הנושא העסקי, כמו אנשי עסקים. חלק מהאנשים פותחים עסק, וצ'יק טק, הם רוצים, הם מצליח להם. 20% מהאוכלוסייה הם מנהלים, הם מצליחים. 80% הם יותר עובדים. אלה שמצליח להם נהדר, משהו בהם מתאים למה שהם רוצים להשיג. אבל אלה שלא מתאים להם, אלה שלא מצליחים, פותחים עסק, וזה לא זז. מנסים ללמוד משהו, מנסים להבין, מבינים הרבה מאוד דברים, אבל זה לא זז. כמו נשנים, ניסיתי, הבנתי, דברים. אבל למה זה לא התקדם? כי זה היה חצי הבנה. מאוד חצי הבנה. למעשה, רוב היום שלנו, אנחנו לא חושבים על מה שאנחנו עושים, וכשאני מרים את הידיים כך, אני לא חושב על מה שאני עושה. כשאני מדבר עכשיו, אני לא חושב על מה שאני אומר, זו מין קלטת כזאת שרצה. אולי את ההתחלה חשבתי איך אני מתחיל, אבל אחר כך זה ממשיך חופשי. כמו שנאמר עכשיו, משתעלת, לא חשבה על זה, היד ישר רצה, כמו שאנחנו מפתחים שיניים, אנחנו הולכים ועושים, יש איזה גילים מסוימים שאנחנו פועלים לפיהם. וההתנהלות הזאת היא התנהלות שבו הוא פועל ביום יום. כמו שאנחנו מתחילים לנהוג, אנחנו לא יודעים איך להעביר חושבים, להגזים, איך להעביר וגם לראות המראה וגם לעשות. והיום, נוסעים לרכב, נוסעים, אם צריך לחשב על זה, זה הרגל שנוצר. אבל למעשה, כשאנחנו רוצים להשיג משהו, אנחנו לא מצליחים להשיג אותו, משהו בנו, לא באף אחד אחר. אנחנו מספרים לעצמנו סיפורים שזה בגלל זה וזה וזה וזה, והכל הגיוני נראה. אבל עדיין אנחנו לא משיגים את התוצאה שאנחנו רוצים. משהו בנו, בנו, לא מתנהל בהתאם למטרה שאנחנו רוצים. יש הרבה אנשים שמבצעים אנשים אחרים. היה לי מישהו, בעל עסק מדהים, מקצוען אמיתי. הוא היה מגיע, עושה עבודה, ואז בראש שלו היו מחשבות, זה לא מספיק טוב. הוא תמיד ראה איך זה, איך הוא יכול לעשות זה יותר טוב. ואז הוא לא היה ניגש הולך לקח את הכסף, כי הוא תמיד ראה, זה יכול להיות יותר טוב, זה לא בסדר. ואז הוא מיצא את בעל העסק, הוא היה נותן חשבוניות רק אחרי, עד שקרה לו מקרה, שבאמת קרה משהו, ובעל העסק אמר לו, בעיה שלך, אז לא הבאת לי את התוצאה הזאת והזאת, בעיה שלך. אם הוא היה מגיש את החשבונית בזמן, הוא עשה עבודה, אבל הוא לא הגיש אותה, עכשיו בעיה, אז הוא אומר, אתה לא אקסייר. משהו בו, משהו בי, משהו בכל אחד ואחד מאיתנו, חוסם את ההתקדמות שלנו. עכשיו, איך בעצם נתנו את הדבר הזה? אז אני אשאל לכם שאלה. היום כל הטכנולוגיה, כל הפלאפונים, כל המצלמות, כל מה שיש לנו פה, עשוי מחומרים. החומרים הללו היו גם לפני 3,000 ו-10,000 שנה קיימים בכדור הארץ. הם היו פה, הכל היה פה. אז איך זה שהמוצרים לא היו קיימים? מה יש לך? ידע. רעיון. ידע, רעיון, הבנה. אחד הבין, וואו, אפשר לעשות מזה גלגל. השני אמר, אפשר לעשות מזה מנוע, אפשר לעשות מנוע כיתות. אחד חשב, וואו, תובנות ותובנות, והבנות התגבשו הבנה על הבנה על הבנה על הבנה, והביאו לנו את המוצרים של היום.
50% מהדרך זה הבנה. מכיוון שבמודע מישהו מסביר לנו משהו חדש, אני אומר, וואו, אני מבין. אני מבין שאני צריך לעשות 1, 2, 3, 4 בעסק שלי. אבל אני לא עושה, אני צריך להזיז את עצמי. ואני נשאר תקוע, וזה מתסכל, וזה מחרפן, ואני לא יודע מה לעשות עם זה. והשנים עוברות, והפרנסה לא מגיעה. זאת הבנה של 50%. הבנתי, אבל שום דבר לא זז. הבנה של 100%. היא מגיעה ומתיישבת, וזה שם אנחנו פועלים ללא מאמץ. זה כמו שאני רוצה ללכת לאוניברסיטה. כל עוד אני לא יודע מה אני רוצה, איזה חומר, מה אני רוצה ללמוד? אני לא נרשם. הבנתי מה אני רוצה ללמוד? נרשמתי. זאת הבנה. עכשיו, איך מגיעים להבנה? אמרתי לכם, אנחנו מתנהלים כל הזמן בלי לחשוב בכלל. זה התת מודע. עכשיו, אני מביא אנשים ל-100% הבנה. לא רק במודע, 100% הבנה. איך אני עושה את זה? יש לי מתנה מסוימת שקיבלתי. מתנה מאוד ייחודית. אני יודע לקרוא כל אדם כמו ספר פתוח. יש לי ידע שהוא שונה מהסטנדרט. כל מה שקורה מספר מה מטריד אותם. לא משנה מה, איזה סיטואציה קורה, מספר מה מטריד אותם. מאמינים מאוד? לא, זה לא משנה. מדוע לא מאמינים? כי לא למדנו את הידע הזה. אם הייתי לומד את הידע, היינו גם מאמינים. זאת אומרת, אל תפסלו. יש ידע שלא למדנו, שאנחנו לומדים איתו, פשוט הוא הופך להגיוני. ולכן, כשאדם יושב מולי, והוא מתחיל לדבר עם זה ישר, מתי הוא סוטה, מתי הוא קצת מעוות את האמת. למה? כי כל כך הרבה שנים נכוונו מזה שאנחנו לא יודעים לפתור את הבעיה, אז אנחנו לא רוצים לחוש את הכאב הזה עוד פעם. אני מחזיר אותו למקום. יש לי את היכולת להראות בכל מקרה, עד כמה שהוא קשה, את הסיבה החיובית. ואז, כשאנחנו רואים את החיובי, השלילי נעלם. ומה שקורה, מתעצם את האנרגיה, אנחנו מתחילים לפתוח בעצמנו. למעשה מה שאני עושה מאוד לאנשים, זה להאמין בעצמם. מתחילים להיות החיובית יותר ויותר בעצמם. מבינים דברים בניסיון חיים שלנו, שלא הבנו למה זה קרה. פתאום אנחנו צריכים להבין למה זה קרה, והכל זה מתקשר. תחשבו על זה כמו המרכזיות טלפון בצבא של פעם. זוכרים לזה, עם הרבה קבלים לחבר הקבלים פשוט מסודרים לנכון. ועל ידי הסתכלות אחרת, מזווית אחרת, פתאום הקבלים אפשר להכניס את המקומות הנכונים. כשאדם מגיע אליי, אני אומר לו, אתה לא מנסה להבין שום דבר. למה? כי כשאתה מנסה להבין, אתה בא, יוקר את הסיבה שלך, ואתה יכול לעשות את זה אותו בבית. דוגמאות. הגיע אליי לפני מישהי, לפני 5 שנים, אני עדיין מלווה אותה. בשאלה. הייתה עם חד-הורית, עדיין עם חד-הורית, עם 350,000 שקל מינוס ו-45 שיקולים, אי אפשר לזוז לא ימינה ולא שמאלה. היום בעלת עסק של חברה לניקיון, עכשיו היא הוסיפה עוד חברה גם לשיפוצים, היא אחת המנהלות הטובות ביותר שיש. למה? היא השתנתה מבפנים. היא לא חושבת, היא פשוט פועלת עליו. מרוב, היא אחת פעם הייתה הולכת לרווחה לקבל אוכל. עד כדי כך. הגיע אליי מישהי, בת 60, שהיא ובעלה 30 שנה ערבית. הוא בא, מספר לה מהעבודה, מתלונן. היא לא הבינה שפשוט הוא מדבר, זה מה שיש להם לדבר בבית. והיא הייתה אומרת, טוב, תעשה ככה וככה. אבל מה הוא רוצה? אני רוצה את תשומת לב שלו. יש תקשורת, איך לשנות דברים, איך לגרום לאחר להרגיש טוב עם עצמו. בלי ריצוי, להתעניין בו, להקשיב. כמו שאני מביא אנשים, ואז הביטחון, התוצאות שמקבלים, אחד, מקבלים את התוצאה שרוצים, שתיים, מקבלים להתנהג כמו שתמיד רציתי להתנהג, ומצוי, מתחילים להיות אמיתיים, מי לחשוש, מתחילים להעיז, ובקלות, זה ללא מאמץ, ואז מה שקורה, אנחנו מרוצים מעצמנו, האנרגיה שלנו מתחזקת, אנחנו מתחילים ללכת, אנחנו מתחילים כך, אנחנו נהנים מעצמנו, וכשאנחנו טוב לנו, אנחנו משפיעים על מה שהאנשים בידינו וגם טוב להם. ואז מה שקורה, אנחנו הולכים כבעלי עסקים, אנחנו מתחילים לזוז בלי להתאמץ. מוזר, לא מוכר, נכון, זה מה שאני עושה. זה נראה מדהים ממעבר אחד למעבר אחר. עברתי את זה על עצמי, מעביר אנשים. אז מי שרוצה לשמוע דוגמאות מסכות. מי שרוצה פגישה אחד על אחד להבין יותר, מוזמן. ומי שרוצה לחוות מה הבעיה שלו, אנחנו חושבים שאנחנו יודעים מה הבעיה. להבין באמת מה הבעיה שעוצרת אותי בעסק ובכל תחום, זה לא משנה, אני עובד על האופי וההתנהגות של האדם כדי להשיג את המטרה. רוצים להבין מה הבעיה? מזמין אתכם לפגישה לאנשי ביזנס יותר מבוסס.
200 שקל פגישה ראשונה, עם 100 שקל החזר קרדיט, כדי שתוכלו לקנות דברים באתר של ויז. ואז תחוו הבנות שאף פעם לא הבנתם. יש מספיק ניסיון לדעת מה, לעמוד מהקום שלנו. דרור גבע, מומחה לתמודה, עושה התנהלות, נשאר בינם. זה הפקה של שירות. לכל דבר יש סיבה.